פעם הבאה. ליאון, מה יהיה? אין לנו אוכל, אין לנו כסף, אין לנו עבודה, אין לנו כלום. די נו, מה אתה דואג? יהיה טוב אני אומר לך, די. מה זה, מה אתה אוכל שם? פתאום לכם, מה? ותביא איזה ביס. לא, זה שווה, נראה תשגע אותי, נו. ביס מה נראה? טוב איתה! מה קורה פלזונות? מה העניינים? מה, אני מה זה לא רואה יותר? תגידו, ביצ'י, זה שבודה! וואו. יש, אני לא זוכר שפתוח לסיבור כסף. כסף, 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 כסף. מה, דיבור זה נייק? זה רגע למנה? טאפו צ'יפס? לא. בחור שמצפה אמבטיות ביוטיוב. מדהים. נחמד. קדימה. בואו נעשה קצת ריסרצ'. זה נראה לכם הגיוני? ואתה זהב? 10 שנים אני מעלה קרוב ל-10,000 סרטונים ביוטיוב. אתה זהב זה דבר הכי גרוע בעולם. יותר גרוע מהמוות. תקשיב למזדיינים, אנחנו מביאים איזה רעיון, אנחנו מביאים פרסומת דלוקס, אני מוכר אותה בשנייה, אנחנו מפיצים $1,000,000. מדהים, נחמד. הגעתי לקדם. רבותיי, אני חיפשתי פה את המקום. וואו, מה זה המקום הזה? הצלחתם אותי בגדול. טוב, יאללה, בואו נשאר. אריה, אנחנו שמחים שבאת. תודה. אני והחבר'ה פה חשבנו על כמה תסריטים מדלוקים בשביל העסק שלך. בכל הצניעות, אחרי הרעיון הראשון אתה כבר לא... יאללה, יאללה, אין לי זמן בשבילכם. נמאס לי כבר, די. אוקיי, אבל זה נכון שאתה מתנגד נחרץ לשיטת ההתזה? התזה? זה יותר גרוע מהנאצים. מצוין. אז חשבנו על פרסומת ש... חשבתי פשוט לספות את האמבטיה של בשיטת ההתזה. מה אתה חושב על זה? התזה! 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 אריה טייב, פוליש קריסטל. נו, מזמין. זה לא מעניין אותי, אני רוצה משהו... משהו מיוחד, משהו מפנט. אוקיי, מעולה. אור, ספר לו לרעיון השני שלנו. כן, כן. מה שקורה בפרסומת השנייה זה... לצפות אמבטיה. מה זה בעצם? האם לא כולנו עטופים בציפור? מהי אותה ציפייה? מה מצפה לנו? עד מתי? מצפה את עצמנו לדעת. שומע, ארי, חשבתי על מה שאמרת לי בנוגע לציפוי בהתזה. התזה? התזה זה דבר הכי גדולה. ארי אתה, פוליש קריסטל. נו? חבל על הזמן. רעיון הכי טוב ששמעתי בחיים. טוב, אני חייב לנתק, אני בפגישה. מה? סבא של רעיון, מה אתם רוצים? על הפנים! טוב, אין לי זמן לזה. אני אפנית אתכם. אתם מופנתים? אתם מופנתים? אתם מופנתים? אתם כבר צילרתם את זה. כבר שילמנו? מה? וואו, איזה יופי של רובע. ציפור משגע. עבודה נהדרת. אהלן, מה מצב? ניקוי אמבט, חידוש שפות, ספות, צביעת קרמיקה, פוליש, מצפות. קרמיקות, שיש, מנקי ספות, שטיחים. אריה טייב, פול ספות, סיפוי אמבט, ניקוי מזרוני, חידוש אמבטיות ופוליש קריסטל. תכנסו לערוץ שלי ושתפו את הסרטון. בוא נה, האמת? זה ממש... מפנית! נחמד! מפנית!
טובים השניים מהאחד.